ברוכים הבאים לפארק הוד השרון. 1,400 דונמים של פארק נופש ופנאי ייחודי מסוגו בישראל, הנבנה בימים אלו בסמוך לאזור התעשייה נווה נאמן. הוד השרון, העיר הירוקה בישראל, מונה כ-50,000 תושבים ומשתרעת על 24,000 דונם. שופעת במרחבים ירוקים ונכסי טבע עם רמת הצפיפות הנמוכה בגוש דן. השלד המרכזי של חזון העיר הירוקה נסמך על רשת הנחלים, הדס, הדר, קנה ופרדס, וכמובן הירקון. בימים אלו מבצעת העירייה פרויקט ייחודי לשיקום 4 הנחלים החוצים את העיר, כחלק מהפרויקט הלאומי לגאולת הירקון. שלב א' בהקמת הפארק הסתיים עם הקמתם של האגנים הירוקים המרהיבים, המהווים מוקד ללמידה והנאה שטרם נראה כמותו בישראל. זהו פרויקט חדשני, במסגרתו מזרימה העירייה מים ממכון הטיהור המתקדם של העיר לאגנים הירוקים. שם הם עוברים הליכי שדרוג ביולוגיים עם צמחים ייחודיים. מהאגנים הירוקים מוזרמים המים הצלולים לנחל עירוני צלול, ובהמשך לאגם האקולוגי הגדול במדינה, הנבנה בימים אלו על פני שטח של כ-27 דונמים, בלב ליבו של הפארק. בגדות האגם ישגשגו צמחי מים וגדות נחלים ועצים רחבי צמרת. טיילת ייחודית תיבנה מסביב האגם, רציפים ומרפסות נוף מוצללות, אשר יאפשרו למבקרים הנאה מנוף הפארק, כאשר את האגם יחצה גשר מיוחד להולכי רגל. עם השלמת הפרויקט יוכלו תושבי הוד השרון ליהנות מנגישות לשטחי פארק הירקון, לרבות אזור תל קנה, גבעת הכלניות והאגנים הירוקים.